אני אקרא לעצמי אומנית רב-תחומית, עובדת עם אובייקטים ביתיים בעיקר, לפעמים הם מפורקים, לפעמים אני מרכיבה אותם מחדש. בתוך העבודות הם הופכים להיות סוג של עקבות של אנשים, אבל אף פעם אי אפשר לדעת אם האנשים כבר הלכו או עוד לא הגיעו. הרבה מהעבודות שלי עוסקות בזיכרון, שזה בעיניי סוג של עמדה אתית. אולי זה נובע מהעובדה שאני בת לניצולי שואה. בבית שלנו היה על השולחן זכוכית, ומתחת לזכוכית היו צילומים. כל הצילומים היו של אנשים שנכחדו בשואה, ועליהם היינו אוכלים. תמיד הייתה לי הרגשה שאנחנו אוכלים על המתים. האמביוולנטיות שלי בתור אימא, בתור התפקיד שהיה לי כאם, לבשל, לערוך את השולחן, לסדר, הילדים סביב השולחן, המשפחה, ותמיד השולחן היה איזשהו מרכז שגרם לי להמון אמביוולנציה. כי מצד אחד לא יכולתי לסבול שנכפה עליי משהו שאני לא תמיד רוצה לעשות אותו, ואני לא מצליחה להשתחרר מזה. ומצד שני, יש את החלק הטוב של זה, שכשכולם יושבים סביב השולחן, ואת כאימא, את מזינה את כולם, ונוצרת איזושהי אפשרות לדיאלוג, שהוא לא קיים כל כך באופן אחר. וכאן שוב העניין בין הפרטי והציבורי, אני רואה בשולחן את יחידת האטום של החברה.